חברת הכנסת שלי יחימוביץ, בבקשה, גברתי. עד 5 דקות לרשותך. גברתי היושבת-ראש, חברי חברי הכנסת, אורחים נכבדים, ציינה כאן חברתי חברת הכנסת מירב בן ארי עוד אירוע בתאריך הזה העגול שמסמל את הציונות שאנחנו זוכים להיות חלק מהגשמתה כאן. גם אני רוצה לציין תאריך נוסף, והוא היום לפני 70 שנה הגיעה ספינת המעפילים אקסודוס לחופי ארץ ישראל. אירוע שהיה באמת הביטוי, אחד הביטויים ההירואיים והמוחשיים להגשמתה של הציונות. על סיפונה היו יותר מ-4,500 ניצולים ועקורים מהזוועה הגדולה ביותר שידע העם היהודי. הם נעצרו בידי הבריטים, נורו, גורשו בחזרה לאירופה. ויותר מכל, האירוע הזה הוא כמובן נגע לבשרם ולגורלם של אנשים אמיתיים, אבל הוא הפך להיות סמל בתולדות ימיה של הציונות, ובעיקר לסמל של המאבק של הציונות להעלאת כל יהודי באשר הוא לארץ ישראל. ולציון היום הזה אני רוצה לדבר על ספינות, צוללות, ציונות והקשר ביניהם. כי כמה שונה ההגעה ההירואית, הסימבולית, רבת הגבורה של כלי השיט הזה, לעומת המסחר שאנחנו רואים כאן בכלי שיט שנועדו לביטחונה של מדינת ישראל. איזו כברת דרך עגומה עשה הרעיון הציוני מאז בידי כמה ממי שקוראים לעצמם ציונים ואפילו פטריוטים. וכמה זה מכאיב. כשקבוצה קטנה שמקיפה את התפקיד הרם ביותר במדינה, הממלכתי ביותר, ראש הממשלה, סוחרת בביטחונה של המדינה, באוצרותיה ובמשאביה כדי לשלשל קופון שמן לכיס של עצמה. זו לא ציונות, זו פוסט-ציונות. זו בדיוק ההגדרה של פוסט-ציונות. והמדינה שלנו, לפעמים, מדינתנו הטובה והאהובה, לפעמים נראה שהיא נחטפה בידי קבוצה של אנשים רודפי בצע שמשרתים סוחרים במשאביה ובביטחונה כאילו זה היה איזה רכוש פרטי שלהם ומשלשלים לכיסם בדרך מיליארדי שקלים. וזה, כל הסביבה הזאת היא סביב לשכת ראש הממשלה, או קרובי משפחתו, או עורכי דינו, או חבריו, או בובות שהוא ממנה במקום רגולטורים אמיצים שסברו לפי תומם שהם נשלחו לפקח על משאבי המדינה, לשמור עליהם ולהעצים אותם. הם חשבו שהם עובדים בשירות המולדת, שצריך לשרת אותה, ושהמולדת הזאת אינה עסק פרטי של מישהו, אלא שהיא נועדה לצורכי העם היהודי ולצורכי אזרחיה של מדינת ישראל. והחבורה הזאת כל הזמן באה ויוצאת. כל הזמן יש להם עבודה בקדחתנות בלתי פוסקת. הם תמיד מסדרים משהו למישהו, לדחוף בכוח לגרונו של הצבא צוללות במיליארדים, לבטל מכרז ממשלתי לטובת לקוח פרטי, להבטיח מונופול גז נצחי במחיר מטורף לחבר קרוב אחר, תוך שימוש נלוז בנימוקים ביטחוניים, למחוק בבהילות רפורמה שמיטיבה עם הציבור, כדי שעוד חבר יוכל לקחת בנוחות את ההפסדים שלו, את ההפסדים שהיו אמורים להתקזז, ויוכל לשלשל לכיסו עוד כמה מיליארדים. ובין לבין הם גם מנהלים מסעים ומתנים קואליציוניים, ומערבבים בענייניה של המדינה, כאילו נבחרו על ידי מישהו. עשרות מיליארדים במצטבר עפו במהלך העסקאות האלה. עשרות מיליארדים שנגזלו מהמדינה על חשבון משאביה. זו לא ציונות, זו פוסט-ציונות.
ובינתיים היום מציינים כאן את יום הדיור הציבורי, זכאי הדיור הציבורי מחכים עד בוש כדי לקבל איזה קורת גג עלובה לראשם, במקום לעשות את המעשה הכל כך ברור, הכל כך ציוני שנעשה כאן תמיד, נעשה גם בראשית שנות ה-90, שהייתה כאן עלייה המונית מברית המועצות, לבנות בנייה ממשלתית לאזרחי מדינת ישראל, זאת ציונות. אבל לזה אין כסף. ואתמול דיון על העלאת גיל הפרישה לנשים כדי למלא את הקופה בעוד כמה מיליונים, קופת הביטוח הלאומי, ולתקן את הגירעון האקטוארי על חשבון הנשים העניות ביותר שכבר לא עובדות, ואם יידחה גיל הפרישה ייגזרו עליהן עוד שנתיים של בלי פנסיה, בלי שכר ובלי קצבת זקנה על הגב שלהן. השכוח, גוזרים עוד קופון כדי למלא את הקופה, כשבינתיים מסביב עפים עשרות מיליארדים. כבר גברתי, משפט אחרון. כאן הכל מאוד קמצני, אבל כשזה נוגע לכיסו של מישהו על חשבון המדינה, איזה רוחב לב, כמה מיליארדים עפים באוויר, והם קוראים לעצמם פטריוטים. זה לא פטריוטיזם, וזו לא ציונות. תודה רבה. תודה רבה לחברת הכנסת שלי יחימוביץ'.